débarrasse tes sources. Boa. Vai dar Zelf. Oh, calma, não mudou. Ja, ovo gotovo. Želite su su šta med? Da mi daj. Wow! Wow, ahi! Jacalno je, ej. Jofi. Ovo nema tve na deploy. Morate ima tos? Eto, bim bim efe šo. Eto šo, pa ga bim. Uuu, ראית את זה רואי? אני מנסה לראות בו, אבל למה... קח את המטוס שלו, קח את המטוס. שים את קטעים הסוס. כן, כן, זה מה שעשיתי. תקשיב, אני לא יכול... איך אתה אוהב את הרובה הזה של ה... או, או, איזה רגע הבאתי הרגע, אתה לא מבין. וואו! וואו, איזה רגע הבאתי הרגע עם הטנק של אחי. מורדתי אותו עם הטנק של... יריתי בדיוק בשנייה האחרונה.